הפגנות, מחאה וניסיון להתנגד לחמינאי. תודה על הדברים האלה, למרות הפסימיות הרבה הנושבת מהם. תודה רבה לך, איזה משערוף, תודה רבה. ומכאן ליוזמת ז'נבה שממשיכה לפעול גם ואולי במיוחד באין הסדר ואפילו באין סיכוי להסדר, והיא מארגנת סמינר לעיתונאים שמטרתו בחינת המתרחש בשטח, שבו ממשיכים שני הצדדים לקבוע עובדות שאולי עלולות למנוע כל אפשרות להסדר ואפילו לדו-שיח בין ישראלים לפלסטינים. שלום לך גדי בנטיאנסקי, שלום לך. שלום, ערב טוב. תודה שבאת. ובכן, ספר לנו קודם כל באמת מה אתם רואים בשטח. מה קורה היום? אנחנו שומעים המון, הרבה מאוד קולות על כך שמאחורי הקלעים מנסים בכל זאת להתניע איזשהו תהליך. היום בפולין, קרי וכולי וכולי, יש חילופי אסירים במידה מסוימת או מחשבות על כך וכולי וכולי. אני חושב שיש הבנה הולכת וגוברת שהסטטוס קוו הוא בעצם בלתי נסבל גם עבורנו וגם עבור הפלסטינים. אנחנו הולכים וקולעים את עצמנו בתוך מדינה אחת לשני עמים, וזה לא תואם לא את השקפת העולם הפלסטינית ולא את התפיסה הציונית. ולכן אני חושב שיש רצון בסיסי להניע תהליך שיוביל בסופו של דבר להיפרדות ולהקמת שתי מדינות. אבל אנחנו רואים צד שני, אתה יודע, את הדברים שאומר דני דנון, את הדברים שאמר היום בוקר אופיר, חבר הכנסת אופיר אקוניס, ואלה אנשים שאתה יודע, הכי מקורבים לממשלה שאפשר. תראה, אז אני חושב שיש אותם ויש כמותם שמנציחים ורוצים בהשקפת עולמם הלגיטימית מדינה אחת מהירדן ועד הים. יש אנשים כמונו ביוזמת ז'נבה שלא מתייאשים מהרעיון הציוני ופועלים כל הזמן עם אנשי ליכוד גם. שבוע שעבר קיימנו סמינר לעשרות פעילים בכירים במפלגה הזאת שמזדהים איתנו. שבוע הבא אנחנו עושים את זה עם ש"ס, היום אנחנו עושים את זה כפי שציינת עם עיתונאים, כדי לצייד בכלים, בידע ובהבנת הדחיפות והזמן ההולך ואוזל. עכשיו תראה, יש אחת הבעיות, אני חושב שפעם ציינו לגבי החברה הישראלית, שהסכסוך נמצא איתנו כל כך הרבה זמן, הכישלונות היו כל כך רבים, שבעצם הישראלים יפנו עורף. אנחנו לא רוצים לדעת מה קורה שם. אתה יודע, הייתה אפילו התבטאות מאוד מאוד חזקה ובוטה בנושא הזה, של אהוד ברק, הזכורה, שנקים חומה ולא מעניין אותנו מה שהולך מצד שני של החומה. תראה, זה נכון שהתרגלנו לחשוב בטעות שחיים לא נורמליים הם נורמליים, אבל באמת אנחנו לא נותנים לעצמנו ולילדים שלנו את החיים שלהם הם זכאים, את סדר עדיפויות הנכון, את מה שהנוער צריך לקבל ולחיות, ובמקום זה אנחנו עסוקים בסכסוך עם עם אחר, ואנחנו כאילו רוצמים עין ומחכים להתפרצות הבאה. זאת יכולה להיות אלימות, זה יכול להיות בידוד בינלאומי, זה יכול להיות סנקציות, זה יכול להיות פגיעה במוסריות של החברה, ואנחנו, חלק מאיתנו עומדים ומחכים. חלק מאיתנו מנסים לשנות את המציאות הזאת. אז זו השאלה באמת, כי אנחנו, אם אתה מדבר על אירופה למשל, שקשורה ביוזמת ג'נבה, ג'נבה עצמה נמצאת כמובן, אנחנו זוכרים היטב באירופה, אז גם אירופה וגם ארצות הברית וגם האחרים נראה, ומצד שני, גם מדינות ערב, כמובן, באיזשהו מקום אולי כבר גם הן התרגלו שהסכסוך הזה נמצא איתנו, אז הם משמיעים קולות, אולי מחרימים פה ושם, עושים, מצקצקים בלשון, אבל לא יותר מזה. תראה, ראשית, מדינות ערב שוות ומחדשות כל פעם את היוזמת השלום הערבית שמציעה בעצם שלום ויחסים נורמליים עם כל מדינות ערב וכל מדינות האסלאם. זה לא דבר של מה בכך. כן, הן מציעות את זה, אבל אתה יודע שאתה מסתכל היום למדינות ערב, אז אתה אומר, קודם כל תעשו שלום ביניכן, כן? הרי שם יש יותר מלחמות במדינות ערב עצמן מאשר יש בכל העולם כולו. אז תראה דודו, אני חושב שמדוע לחכות, תמיד אפשר למצוא סיבות או תירוצים. אני חושב שלנו, כאינטרס שלנו אסור לחכות. אני לא מצפה לישועה מהעולם, אני לא מסתכל לאירופה ולא מסתכל לאחרים. אני מסתכל על עצמי במראה ושואל, האם אני חי במדינה שבה אני רוצה לחיות, שזאת דמותה שיש לה גבולות, שיש לה שלום, שיש לה כלכלה כמו שצריך, או שאני צריך לחיות במדינה שבה אני אשלח את הילדים שלי לצבא רק כדי שהילדים שלהם ילכו לצבא
הבא כדי להמשיך בסכסוך ובעצם לקיים פה מדינה שהיא לא מדינה עם רוב יהודי או לא מדינה דמוקרטית. ברור. אני מסרב להתייאש. כן, אז איזה קולות אתה שומע מעיתונאים? אני מבין שברובם ודאי אלה עיתונאים צעירים, כן, שאולי זאת העיקרות אולי הראשונה המעמיקה, כן, היסודית עם מה שקורה בסכסוך. מה הם אומרים? אז אני חושב שאחת הבעיות שלנו כחברה אולי, שאין לנו מספיק מידע. אנחנו לא מספיק עוקבים אחר המתרחש. אנחנו מוצפים במידע, מוצפים במידע. אבל לא בנושא הזה, לא בנושא המדיני, בנושא הסכסוך הישראלי פלסטיני, כי כמו שאתה עצמך אמרת, דודו, אנחנו מפנים לזה עורף. כן. ואני חושב שעיתונאים שהם בראשית דרכם, טוב לצייד אותם בכלים, בידע, בחשיפה לזוויות ראייה של העולם, נמצא שם שליח מיוחד של האום, השגריר רוברט צרי, של הפלסטינים, נמצאים שם בכירים פלסטינים, כדי באמת לקבל יותר ידע, יותר זוויות, כדי שיוכלו לעסוק גם במה שחשוב ולא רק במה שמעניין. כן. אני חושב, אם מותר לי, כן. אנחנו הרי עוסקים כל הזמן בוועדות חקירה על המחדלים שהיו. אני חושב שהתקשורת, כמין טיוטה ראשונה של ההיסטוריה, כמו שמקובל לומר, יכולה להיות פה מעין ועדת חקירה למחדל שאולי יהיה בתקווה למנוע אותו. ואני חושב שאם התקשורת תעסוק בתרחישים עתידיים, במה יכול לקרות אם לא תהיה כאן חלוקת הארץ, אם לא יהיה כאן הסכם עם פלסטינים, אני חושב שזה יחלחל לציבור, ואולי גם הציבור ישפיע על מנהיגיו ולבחור בהחלטות הנכונות. אם כי, אתה יודע, מוטב שהעיתונות תעסוק קודם כל בעובדות, כן, שמתרחשות למה שקורה בשטח, ורק אחר כך בספקולציות, אבל אני מבין שאתה מדבר על מה עלול לקרות, כלומר לא מה יקרה. בהחלט, בהחלט. בבחינת מה עלול ומה